בוקר טוב פרנץ, כמו תמיד מקווה שאתם מרגישים טוב, שהכל בסדר וכל כיוצא באלו. שוב 2 דקות חיכינו, לטובת מי שמצטרף באיחור, כמובן שהזום תמיד פתוח לרווחה. טכני, מזכיר בקצרה רבה, פה אנחנו כותבים, אחרי זה PDF, אחרי זה הקלטה, שעה ו40, הפסקה, עוד שעה ו40, מי ששאלות דרך המיקרופון, זה בגדול. הנושאים שעליהם אני רוצה לעבור היום, בעצם בהמשך לחתיכה האחרונה של סילבוס, בואו נסתכל עליהם שנייה ביחד. אני רוצה שבועים, כאילו 8 ו-9, 10 ככל שמעתי מכם, ירד לגמרי. משפט ראש ירד בוודאות, עקרון הארגומנט גם הבנתי שירד, בכל מקרה גם אם הוא לא ירד, זה די פשוט, זה משפט מאוד ספציפי. ויש את ההתחלה של שבוע 6, את הפונקציה קדומה, שצריך את משפט השארית בשבילה, אז חיכינו עד עכשיו, אז בעצם טור לורן, סינגולריות, לעבוד אותם ולהבין מה זה, נדבר גם סינגולריות ככה באינסוף, זו נקודה שראיתי שמדי פעם צצה, ואז משפט השארית ושאריות, פונקציה קדומה, ואז חישוב האינטגרלים, נראה לי, ייכנס בזמן שיש לנו, והספקנו בסך הכל כמו שתכננו מראש, יפה את הסילבוס. אז מה שאני רוצה להתחיל ממנו, זה הסיפור של טורי לורן. אני אעשה איזו דוגמה אחת, ואז נוכל להתקדם אל הסינגולריות, ושם נדבר קצת יותר, אבל הדברים בונים זה על גבי זה. כלומר, כל פעם שאני עושה תרגיל למשפט השארית, אני מן הסתם בודק דברים על סינגולריות, ומשתמש בטורי לורן בשביל זה. וברגע שאני עושה חישוב אינטגרל ממשי, אני משתמש במשפט השארית, שמשתמש בסינגולריות, שמשתמש בטורי לורן. לא כמו מה שעשינו אתמול. אתמול כל משפט היה כזה חצי לעצמו. כן, זה הלמה של שוורץ, זה משפט המפה הפתוחה, זה עקרון היחידות. פה כל הדברים בנויים זה על גבי זה. יש למישהו שאלות, משהו, הערות? שמעתי את זה הכל. טוב, כמובן שיש לכם בשמחה, אז לכש שתרצו, מתי שתרצו. אז בפשטות, אין פה יותר מדי מה להתחכם. אנחנו מכירים טורי טיילור, ובפרט מקלורן. טורי לורן הם כמו טורי טיילור, וטורי חזקות בכלל. אבל אנחנו מרשים גם חזקות שליליות בהם. סתם של הדוגמה, אנחנו יודעים ש E בחזקת זה, הדוגמה הקלאסית, סביב 0, שווה לסכום n רץ מ-0 עד אינסוף של z בחזקת n חלקי n עצרת. זה נכון לכל z, לכל z ב-c. אפשר להוסיף פה אם אתם רוצים ככה בצד, ש-z שייך ל-c. ולכן, למשל, אם אני לוקח את e בחזקת z, מכפיל את זה ב-z בשלישית, אז e בחזקת z זה לקחת את הטור שלנו, ובמקום z לרשום בו 1 חלקי z, וכמובן ש-1 חלקי z בחזקת n אנחנו יודעים לרשום בתור z בחזקת מינוס n, ביחד עם ה-z שנמצא פה ועם חוקי חזקות מקבל יעני טור חדש, מקבל את הטור z בחזקת 3 פחות n חלקי n עצר, ואפשר לרשום אותו. עבור 0 מקבלים פה z בשלישית, עבור 1 מקבלים z בריבוע, ועבור מציג כבר n שווה 2, מקבל z חלקי 2, מציב n שווה 3, מקבל 1 חלקי 6, כי זה 3 עצרת, מציב z, יש לי z בחזקת מינוס 1 חלקי 4 עצרת, זה 24, אבל זו הדרך. 3 נקודות, מוצא 3 נקודות שרואים, לא סתם כאלה שאחרי זה יש גם ב-PDF, רוצים לראות אותן גם פה. המקדם של z בחזקת מינוס 1, כלומר a מינוס 1 נגיד, נשים אותו ככה. באופן כללי, איך נראה טור לורן? משהו מהצורה n רץ ממינוס אינסוף עד אינסוף. כמובן שהרבה פעמים זה לא ממש ממינוס אינסוף, אלא רוב האיברים, לא כולם בקטע השלילי, לא קיימים, יעני שווים 0, אבל באופן כללי ככה זה נראה. a n כפול איזשהו z פחות a בחזקת n. אז המקדם של z מינוס 1, כלומר מינוס 1, נקרא שארית, והשארית של הפונקציה f בנקודה a, בסדר? מסומן, תור הרזידו, זה CRES, רזידו, של f בנקודה a. עד שנגיע לשם, כמו שאמרנו, יש לנו עוד מעט זמן. אז נדבר נטו קודם כל על טורי לורן, שאלה או שתיים עליהם,
ואז על סינגולריות, ואז נוכל להגיע אל משפט השארית. אז השאלה שרשמתי לעצמי פה, רשמתי לעצמי זה טורין לורן נטו, בלי שום דבר מסביב, 2021 ב' 7, בוא נחפש את זה. אם יש לו שאלות כמובן מוזמנים לשאול בשמחה, 2021 ב', פה זה 7. פיתוח תור לורן של הפונקציה, אוקיי, זה משעמם, אבל אולי שווה כן לעשות רגיל עם אחד כזה. שנייה אני אצלם אותו, יש פה איזה אחד אולי. 2023 ב', 2022 א', בוא נעשה 2023 ב', נסתכל עליו גם שנייה, פשוט מחליט מי פחות משעמם. ומי יש איזה טוויסט. 2023 ב', לא, 2023 ב', שאלה 3. לא רשמתי פה. פתחו את הפונקציה לטור לורן. זה נראה לי עדיף, זה יותר... שם זה כאילו שאלה, אני אענה לכם את שתיהם, שתראו את ההתלבטות שלי, אבל בחרתי באחת. תראו. נראה אותו. עשרים עשרים ושלוש בית. כן, כרגיל אני רוצה לעשות את זה. 16 ו... נערף מה? איזה התלבטות באמת. 4.5. כן? כן. פתחו את הפונקציה לטור לורן סביב הנקודה Z0. השאלה השנייה הייתה שאלה כזה בסימון אמריקאי האמת, לא שזה כזה שנראה לי דרך הפתרון, אבל הנה פונקציה למה שווה המקדם a מינוס 3. אז כאילו צריך לפתוח לטור לורן ולהבין מה המקדם של זה בחזקת מינוס 3. פה זה נראה לי קצת יותר מעניין המשחק הזה עם ה-Z'ים השונים. כאילו צריך בעצם לפתח פה שלושה טורי לורן שונים, כל אחד מהתחומים שלנו. עכשיו זה הוואטסאפ שלי, זה תופעים כזה, אני אצא ממנו. זה המקום להזכיר לכם, אם אתם יכולים, חברים, אתם רואים מישהו שואל בוואטסאפ, לא מתחבר, כן מתחבר, נסתיו אתם על זה, כי אני רוצה להיות פה איתכם. אז אני שנייה חוזר, כמו בטורים רגילים, אז כנראה גם יצאנו להעיר את זה מתישהו, אבל היה לי גם מרתון מורכבות אחר ביום ראשון, אז אני לא רוצה להבטיח שזה איתכם. המטרה היא לא לחפש את הטור, כאילו, להתחיל לגזור עכשיו וזה, זה לא הרעיון, כן? הרעיון הוא להתחיל מטור ידוע, כמו למשל פה, אני מכיר את הטור שלי, הכל טוב, להציב בו מה שצריך להציב, לבצע איזושהי פעולות שאני רוצה לבצע על הפונקציה, כדי שהיא תהפוך למשהו דומה לטור שאני מכיר, ואז להציב בטור שאני מכיר. אז איזה טורים אנחנו בשביל לרשום את זה פרשות בכל זאת? אז הרעיון הוא להשתמש בטורים ידועים. כמה טורים ישנה מישהו בסדר, אני משתיק אתכם, כמו שאתם יכולים לפתוח... יכול לתחפצו את המיקרופון ולשאול שאלות ולהעיר הערות וכולי. טורים ידועים, רשם כבר אחד, E בחזקת, זה כמובן טור סביב 0, כל טור אחר זה משהו אחר. הטור ההנדסי, שאומר ש1 חלקי Z פחות 1, 1 פחות Z כמובן, זה הסכום N רץ מ-0 עד אינסוף של Z בחזקת N, ויש גם את הטור של סינוס, בסדר, לא יודע אם זה דחוף מאוד עכשיו. וכנ"ל הטור של סינוס וכולי. ככל שראיתם, ככל שיש בדף נוסחאות או משהו, אז אפשר להשתמש. הרעיון הוא לעשות האדפטציה המתאימה. להסתכל על הפונקציה שלי, קודם כל להחליט טוב לאיזה טור היא הכי דומה, אז מן הסתם להנדסי, וב' לשים לב שאנחנו רוצים לפתח עוד הדווקא סביב Z0 שווה 1, כן? אז כדאי לי, חשוב לזכור שהטור ההנדסי מתכנס כאשר ה-Z שלו קטן מ-1, לכן כאשר Z פחות 1 קטן מ-1, אפשר להשתמש בטור ההנדסי באופן הבא, במקום לרשום Z, לרשום Z פחות 1. במקום Z, T פחות 1, מישהו מפריע לו שזה אותה עוד Z פעמיים, אבל זה מאוד כמובן לא קריטי, ואז גם פה Z פחות 1. והבעיה מתחילה כשהתחום הוא לא כזה, בסדר? הבעיה מתחילה, או לא יודע, ממשיכה. צריך לעשות אדפטציה מתאימה כאשר זה לא קטן מאחד. אנחנו עוד לא שם. כן, עוד לפני כן צריכים לסדר את הפונקציה שלנו ככה שתהיה דומה למבנה של האיברים בטור ההנדסי.
עוד לפני כן, צריך לסדר את הפונקציה שלנו, כך שתראה דומה לפונקציה של הטור ההנדסי, יעני ה-1 פחות 1 חלקי, או 1 חלקי 1 פחות, ככה אני אוהב להגיד את זה בראש שלי, 1 חלקי 1 פחות, זה מה שיש פה, 1 חלקי 1 פחות, z, 1 חלקי 1 פחות, z פחות 1. והתהליך הזה דומה, כמו שהערתי, שוב אני אעיר, לדברים שראינו על טורים, לא יודע אם זה היה לכם בחדווה 1 או חדווה 2, או שהיה קורס נפרד לטורים, זה של מהנדסים שלומדים ב-AJT בכל, יש להם קורס נפרד על טורים. טורים והתמרות, אתם תחקו את הטורים ביחד עם הפוריה, לא... אני החלטתי. לוקח פונקציה, נסה לסדר אותה כך שתהיה דומה לפונקציה אחת מהמוכרות. התרגיל מתחיל בראש שלי בלבחור מי המוכרת שהכי דומה, זה הכי דומה להנדסי, זה לא היא בחזקת ולא סינוס, אין פה יותר מדי איך להתלבט בהקשר הזה. לבצע את הפעולות, להציב דברים אחרים, לכפול בזה, להוציא זד החוצה, לשחק טיפה עם האינדקסים, דברים דומים עשינו על הטורים ממשיים, ואין פה הבדלים מהותיים. כן, שאלות שאוהבים, אז טיפה להגיד מה קורה עם זה ככה, מה קורה אם הוא ככה, מבחינת הגודל שלו, מבחינת ריקו המוחלט, ואז אנחנו צריכים טיפה לג'עג'ע, אבל הדברים בסך הכל די דומים זה לזה. ושנעשה בפועל את הפעולות הטכניות, שאלות על מה שתיארנו פה, חברים. אוקיי. אז הפונקציה של הטור ההנדסי היא שבר אחד, וכאן יש לנו, כאילו, שבר עם גורם אחד למטה, וכאן יש לנו שבר עם שני גורמים למטה, אז אנחנו יודעים, חיינו, חשבנו שנפטרנו מזה בפעם הראשונה, ומסתבר שזה חוזר עצמו שוב ושוב במתמטיקה, איך לפרק שבר שיש לו שני גורמים ומכנה לשני שברים נפרדים, כל אחד עם גורם אחד, ולבצע בעצם פירוק לשברים חלקיים. אז הפונקציה של הטור ההנדסי היא שבר עם גורם אחד במכנה, וכאן יש לנו שניים, אז שברים חלקיים, אני עושה את זה יחסי בזריזות כי זה משהו באמת טכני שיצא לנו מן הסתם לראות אותו פעם אחת בעבר, אבל אם יש שאלות מה עשית, למה עשית, איך ידעת, תשאלו, לא להתבייש כמובן. אוקיי, כן, חשבתי שלא הפעלתי את זה. אני מחפש זה שהם A ו-B, ככה שזה יצא Z פחות 2 ו-B חלקי Z פחות 4. פה אני רוצה לומר, אולי אני טיפה מכליל בשביל המרצים, אז אני לא רוצה לומר את זה בפה מלא, אבל לומר זה בכל זאת. יש, אם מישהו קצת שם לב לאורך הקריירה המתמטית שלו, יש איזשהו דפוס די חוזר, שאם הפער בין הגורמים במכנה הוא 1, והיה לי פה זה פחות 2, זה פחות 3, אז השבר היה 1 חלקי זה פחות 2, פחות 1 חלקי זה פחות 3. אם הפער ביניהם הוא 2, אז יצא לי 1 חלקי זה פחות 2, פחות 1 חלקי זה פחות 4, חלקי חצי, הפוך, כי זה פחות 4 קטן יותר. ואם זה פער ביניהם 3, זה לחלק ב-3. דברים בסגנון הזה, אבל לא יודע אם שווה לשים את זה במחור של הראש, אם זה עדיף על פשוט שנייה למצוא את A ו-B האלה. אז כל אחד שיעשה את זה בשיטות שהוא אוהב, אני אוהב קודם כל לכפול במכנה, נכון? לעשות גורם שותף במכנה, ויש לנו A כפול Z פחות 4, פלאס B כפול Z פחות 2, ואז אני יודע שהשוויון הזה אמור להיות נכון לכל Z שבעולם, אז אני יכול להציב איזו Z'ים שבא לי, כדי לקבל משוואות פשוטות, מתוכן אני רוצה למצוא את A ו-B, אז נגיד שאני מציב 4 ו-2, נכון? לא באים לריב פה, זה לא איזה קורס באינטגרלים, אז נציב Z שווה 2, ונקבל 1 שווה A כפול 2 פחות 4 פלוס B כפול 2 פחות 2, כלומר, אם אני לא טועה, A זה מינוס חצי, באופן דומה, בואו שנייה נציב Z שווה 4, ואז יהיה לנו 1 שווה A כפול 4 פחות 4 פלוס B כפול 4 פחות 2, כלומר, B זה חצי, ואז זה חצי שהבטחתי. הנה הוא הגיע, הנה הוא בא מה שנקרא. ולמה שווה האדון שבר שלנו? פה יש לי מינוס חצי, פה יש לי חצי, זה יהיה רעב סבבה, בואו נוציא אותו בחוצי. יש לי 1 חלקי z פחות 4, פחות 1 חלקי z פחות 2. אז זה קודם כל, פירוק שברים חלקיים, וואלה, הגענו צעד אחד קדימה. כמו שאנחנו נתקדם אל השבר הבודד. עכשיו זה רק צעד אחד. רוצים להציג אותו שוב, כי הפונקציה הזאת הידועה, איכשהו לדאוג שיהיה לנו את ה-1 חלקי 1 פחות הזה.
ואנחנו רוצים את ה-1 חלקי 1 פחות עם z פחות 1, כן, שאין לנו עם מה לעבוד. אז כל אחד שיעשה את הדברים איך שזורם לו. קודם כל אין לי 1 פחות, נכון? יש לי z פחות 2 ו-z פחות 4, אבל שימו לב שאני צריך לרשום שוב z פחות 1. אז אני... אולי שנייה שם... הג'אפ הזה באמת יהרוג אותי מתישהו. אולי שנייה נרשום שאנחנו רוצים z פחות 1. נדבר בשפת z פחות 1. ולכן מה שקיבלנו פה, כמובן נראה שנראה את זה טוב, אני שנייה רושם בתור, תרשום תרשום, רושם רושם, z פחות 1 פחות 3, הנה החכם הקטן שואל, מה עשיתם? מה? לא יכולים ללמד מתמטיקה מאוד מאוד קשה באוניברסיטה, תגידו לו, כן, עשינו שמינוס 4 זה מינוס 1 מינוס 3, לא יודעים, אנשים שבחוץ, מה אנחנו באמת עושים? השלב הבא יהיה להשתמש ב... נוסחה הזאת, כן? עכשיו, כמו שאנחנו רואים מה שיש לנו פה, זה מאוד מקסים, זה בדיוק הביטוי שלנו, רק ככה עם מינוס, נכון? אז מינוס מינוס זה פלוס. הביטוי השני, טיפה יותר מעצבן, כי יש לו את השלוש הזה, אבל טריקים שמן הסתם ראינו יותר מפעם אחת בעבר, אם אנחנו רוצים אחד ויש לנו שלוש, אין בעיה, ניקח את השלוש ונשים אותו בחוץ, if already then already, בואו כבר נציא את השלוש עם מינוס, כדי שזה יסתדר מבחינת הכיוון. ואז אם נוציא את השלוש הזה החוצה, יש לי פה 1 פחות, z פחות 1 חלקי 3, כאן אני רק מחליף את המינוס פה לפלוס פה, ואז הסדר במחנה, הסדר במחנה מתהפך. עכשיו באמת, אנחנו מדברים על הסיטואציה הזו, בואו נתחיל איתה, יכולים למצוא פה כאילו טורים נפרדים, כן, בכל מקרה, בכל מקרה למצוא את הטור שלו, אז כעת, כאשר z פחות 1, לא ככה, ככה, קטן מ-1, אפשר גם, אם זה לא ברור, אבל שווה להדגיש את זה, ה-z פחות 1 חלקי 3 בערכו המוחלט, נעשה ערך מוחלט ששומר על הגדלים, מתאים את עצמו לביטול, גם הדבר הזה קטן מ-1, ולכן את שני הביטויים אפשר לפתוח, הנוסחה של הטור ההנדסי שעדיין רשומה לנו כאן למעלה. חצי שווה זה מינוס שליש כפול סיגמה n רץ מ-0 עד אינסוף של z פחות 1 חלקי 3 בחזקת n, וזה ממש המזרוב שרשמנו פה. עכשיו מה שכדאי לעשות, ככה כולם עושים מה שנקרא, זה האופנה, זה להציג את זה כטור אחד. סיגמה, משהו כפול, z פחות 1 בחזקת n, ואז קצת מסדר, זה לא יותר מדי בשלב הזה. הסכום הזה שלנו, תפס את הריבוע שצריך להדביק בו, לא, בכלל לא העתקתי אפילו. יחודה. אם אני טועה כמובן אתקן אותי, אני מוציא פה את השלוש הזה, ואז ביחד זה נהיה מינוס שלוש בחזקת n ועוד אחד, עם z פחות אחד בחזקת n, וסך הכל בתחום z פחות אחד קטן מאחד, נקבל למה שווה fz, חצי, בוא נכניס אותו גם בחוץ, יש לי סיגמה n שווה 0 עד לסוף, חצי של זה 1 נותן לי, המקדם פה 1, פה המקדם זה המינוס שליש הזה, זה המקום לעשות זה כמו שצריך, הוא לא בחוץ, הוא בפנים, נכון? הרי הוא תלוי ב-n, לא יכול לשים ביטוי שתלוי מ-n בחוץ, ויש לי פה חצי כפול 1 פחות הדבר הזה כפול את z פחות 1 בחזקת n, זה הפיתוח של הפונקציה למקלורן בתחום הזה. צריכים לעשות אותה עבודה בשני התחומים, אבל תהיה הרבה יותר קצרה, כי את כל הפירוק וזה מספיק לעשות פעם אחת. כן, בגדול הגענו עד לפה, וסבבה. עכשיו נראה מה עושים בתחומים שבהם z פחות 1, לא בהכרח קטן בערכו המוחלט מ-1.
לפני כן, שאלות על מה שרשמנו פה, חברים. כאילו ההבדל בין טור מקלורן, טור לורן לטיילור זה שיש מקדמים שהם גם במינוס, יכולים כאילו, להיות. פה למשל, זה אותו אוקיי. טור. נכון, אין לי פה חזקות שליליות. זהו, כי כשאני עושה טיילור, אז אני עושה את אותו תהליך. נכון? אמרנו פעמיים, זה מאוד דומה לתהליך שעשינו בחדווה על טיילור. אוקיי. הנקודה היא שעכשיו, אני מרשה לעצמי, זה אפילו יותר טוב, אני יכול לפגוע ביותר תשובות ונתינה נכונות. אני מרשה לעצמי להשתמש גם בחזקות שליליות. לכן, מה נעשה למשל בתחום הזה, כאשר z פחות 1 נמצא בין... לא צריך לגלל שתי שורות, נראה שורה אחת ככה. זה מספיק. כאשר z פחות 1 נמצא בין 1 לבין 3, אז את המחובר הזה אני יכול לפתוח אותו דבר. נכון, את מה שקיבלנו פה. נוכל להפוך לטור בדיוק באותו האופן. הרי ה... z פחות 1 חלקי 3 עדיין קטן מ-1, אם זה פחות 1 קטן מ-3. בואו אני לא נוגע. אבל מה לגבי הדבר הזה? סליחה, צד אחד אחורה, 1 חלקי 1 פחות z פחות 1 שלנו. אז עכשיו z פחות 1 הוא גדול מ-1. אני לא יכול לשחק איתו משחקים כדי לפתח אותו לטור לפי הנוסחה של הנדסי. אבל מה אני יכול לעשות? לעומת זאת, את... לא נוכל להפוך לטור באותו האופן שבו הפכנו אותו. הטריק הקבוע, להסתכל על 1 חלקי z פחות 1. זה סבבה כי מותר לי חזקות שליליות. אם z פחות 1 גדול מ-1, אז 1 חלקי z פחות 1, בערך מוחלט כמובן, יהיה לנו כמו שצריך. קטן מ-1, ואם באמת הביטוי שלי הוא 1 חלקי 1 פחות z עם השבר, ולא זה בלי השבר, אז אני במצב טוב. אז אם כן, כמו תמיד, אין גלגל, אני הגלגל, אם אין לי 1 חלקי z פחות 1, אני אהיה 1 חלקי z פחות 1, להוציא אותו גורם משותף, ואפשר, אתם רוצים ישר להוציא אותו החוצה ככה, ואז מקבלים פה 1 חלקי, 1 חלקי z פחות 1, פחות 1, שוב, לא כיף לנו, כי אנחנו רוצים לשים את זה במינוס, שיהיה את ה-1 פחות ולא את הביטוי פחות ה-1, וזה מאוד לא מאתגר לעשות את המינוס החוצה, ואז פה הם מתחלפים, המזרובים האלה, יש לנו 1 פחות זה, ואז אני יכול להפוך אותו לטור, בדיוק באותו אופן. אתה מהצורה 1 חלקי 1 פחות? כן. והביטוי בערכו המוחלט קטן מ-1? כן. אז אני יכול לרשום אותו כטור. יש לי פה מינוס 1 חלקי z מינוס 1 כפול הסכום n רץ מ-0 עד אינסוף של 1 חלקי z פחות 1 בחזקת n. ופה עם קצת רצון וקצת יכולת וקצת חוקי חזקות, אני יכול לרשום שזה מינוס הסכום n רץ מ-0 עד אינסוף. מכנה זה חזקה שלילית, אז z מינוס 1 בחזקת מינוס n מינוס 1. יעני המינוס הזה נותן לי עוד אחד למעריך, וככה, אם אני עכשיו עומד בביטוי הזה פה, אני יכול לפתוח אותו באופן הבא. הטור הזה אמרנו נשאר אותו דבר פה, אבל הטור השני עכשיו שווה לזה. הטבעת הזאת, ככה נראה הטור לורן שלו, ודווקא כל החזקות פה הן שליליות. פה ברגע שזה גם פלוס וגם מינוס, נראה לי מספיק לעצור פה, אבל אפשר אם רוצים טיפה לסדר.
זה ייאלץ אבל לרשום משהו כזה עם חלוקה למקרים, שהמקדם כשהחזקה היא חיובית או לפחות היא שלילית החל מ-0, אז המקדם הוא מינוס שליש בחזקת n ועוד 1, ואם המקדם הוא שלילי, החזקה היא שלילית, כלומר מינוס 1 ומטה, אז המקדם זה, מה זה, 1 פה, משהו, מינוס 1, משהו כזה. אז נראה לי שזה סבבה לעצור פה. את אותו הטריק אני עושה, אני אצטרך לעשות גם על טור השני כשאני נמצא במקום הזה. כשזה מינוס 1 גדול מ-3, אז גם זה פחות 1 חלקי 3 כבר גדול מ-1. בסדר? כבר נעשה את זה לפני כן, שאלות על מה שעשינו פה, החל מהכעת. באופן דומה, כאשר z פחות 1 גדול מ-3, נצטרך לעשות את אותו הטריק, אותו תעלול, עבור הטור, עבור הדבר הזה. וברשותכם בואו נעשה את זה רק עבורו, ואז נרשום גם את התשובה. כי עכשיו, הטריק שעשינו עבור z פחות 1 הוא סבבה. הוא באמת גדול מ-1, ואז כשנשים אותו במכנה, הוא קטן מ-1. רק הוא עכשיו דורש איזשהו שינוי. אני אעשה את זה בשני שלבים, שהולך לאיבוד בכלל האוזן. וגם את המבחן אני ממליץ. לא על זה הולך הזמן. אז לא עליך לחשוב, אבל לטעות ואז למחוק. להוציא עוד גורם, לפתוח סוגריים לאט כדי לא לאבד נקודות על זה. זה מומלץ בחום, אפשר גם להוציא אותו במינוס אם אתם רוצים, שיבר לנו את ה-1 פחות 1 חלקי z פחות 1 חלקי 3, ולא להפך. וזה יוצא החוצה, זה יוצא החוצה אבל כזה הפוך, מינוס 3 z מינוס 1, נו כלל האוזן, מה אנחנו נעשה? 1 חלקי 1 פחות 3 חלקי z פחות 1, ואז באמת את זה אפשר לפתוח לטור. הסיגמה הזאת. n רץ מ-0 עד אינסוף. 1 חלקי 1 פחות, אז פשוט הביטוי הזה בחזקת n. אפשר כמובן טיפה לסדר פה, להכניס פנימה דברים, לסדר עם חוקי חזקות. ה-3 נמצא במונה, אז הוא סבבה, החזקה שלו נשארת קבועה, מינוס 3 בחזקת n ועוד 1, וה-z הוא במכנה, אז החזקה שלו היא שלילית, כאילו מינוס n מינוס 1, ושוב, את זה אני מחבר עם הטור שכבר קיבלתי פה, והם מקבל את הטור שלי. בסך הכל, בתחום הזה, לאותה גברת טבעת, למה שווה הטור שלנו, שוב סכום של שני טורים, זה טור שנשאר אותו דבר כמו בפיתוח הקודם, כמו שהסברנו, והטור השני עכשיו, היה צריך לשנות את הווייב של האיבר הקלי שלו, עכשיו הוא נראה ככה. עכשיו כל החזקות פה שליליות. וגם פה, שוב, אם רוצים, שני הטורים רצים על אותו מקום, אז פה אולי יש יותר ציפייה לסדר. אז זה אותו פחות או יותר סידור כמו מקודם, כן? להוציא את המינוס 3 שן הזה ואת המינוס 1 החוצה. שימו לב שכל המינוסים פלוסים שלי פה הם באמת צ'יל ולא פספסתי. אני חושב ש... פספסתי, כן? כי הייתי פה מינוס שליש, ושכחתי אותו, אמור להיות פה. ואז המינוס מינוס יוצא פלוס או משהו כזה, אבל הרעיון הוא בגדול אותו רעיון. שאלות על התרגיל שעשינו פה, חברים? אוקיי. אני רוצה שנדבר על סינגולריות. בסדר? נאמר שנייה את הדברים, ואז נפתור תרגיל. דיברנו אתמול די בהרחבה על הסליקות, נכון? עכשיו זה המקום לעשות את זה כמו שצריך, בהתאם לסדר של סילבוס. אז בגדול, נקודה סינגולרית זה נקודה שהפונקציה לא מוגדרת בה. כן, אתה טוב, אפשר כאילו להתווכח, הרי אפשר להגיד, קחו את הפונקציה סינוס 1 חלקי z, לכל z שונה מ-0, וב-0 תגידו שהיא שווה ל-9. כלומר, אני יכול להגדיר את הפונקציה, ולא לא משנה יותר מדי, אז זה דומה למובן של אי רציפות למשל, כן, כמו שקראנו לזה, בקורס בממשים, אז שיהיה לא רציפה, בסדר?
מספיק טוב. יש לנו סוגים, יש לנו שלושה סוגים של נקודות סינגולריות. נקודה גדולה סליקה, קוטב ועיקרית. אפשר לסווג אותן, כלומר לרשום את ההגדרה בכמה אופנים. בואו ננסה להתייחס לכל נקודות החשובות בהקשר שלהן. אבל עוד לא להגיד איך אני מחשב שארית בהם וזה, בסדר, זה נגיע בהמשך. אז נקודה עם סליקה, שדיברנו באריכות אתמול, אם בטור לורן, סביב הנקודה הזאת, בסדר? אין בכלל חזקות שליליות. הוא בעצם טור טיילור. המשמעות היא שאפשר להגדיר, לכן נקרא סליקה removable, אפשר להזיז אותה, להגדיר, כמו שגם דיברנו אתמול, איזשהו ערך בנקודה שעבורו הפונקציה תהיה רציפה. במילים אחרות, הדבר שקול לכך שיש גבול בנקודה, ואם מגדירים את הערך בנקודה להיות הגבול הזה, אז לפונקציה אין בעיות. זו פונקציה רציפה והכל טוב. דבר שני, כמו שהערנו, עכשיו אני אומר את זה מפורשות, רוב אם לא כל המשפטים שלנו, מדברים על פונקציות הולומורפיות סלש אנליטיות, למעט נקודות סליקות מבודדות. כלומר, אם יש נקודה סליקה פה או סליקה שם, אז זה בסדר. סוג שני זה קוטב. נקודה היא קוטב, אם בטור לורן יש מספר סופי, אבל שונה מאפס, של חזקות שליליות, ביתר פירוט, החזקה השלילית הכי קטנה, מינוס שלוש, מינוס שלוש, לא משנה, נקראת הסדר של הקוטב. נקראת הסדר של הקוטב. האפסים שהזכרנו קצת ככה אתמול קשורים לכתבים, אבל לא יודעת כמה אנחנו צריכים לחפור בזה, כמה זה רלוונטי לדברים שלנו. בניסוח שקול היה שווה לומר, דבר שקול, נקודה, זה ניסוח שקול או משהו שקול, נקודה A היא קוטב של פונקציה F, אם אפשר לתאר את F בצורה הבאה, אולי קוטב של F מסדר איזשהו, בוא נגיד, לא יודע, M מפורט, אם אפשר לתאר את F בצורה הבאה, F של Z זה איזשהו GZ חלקי Z פחות A בחזקת M, כאשר G שלנו היא אנליטית או סלש הולומורפית והיא שונה מ-0 בנקודה. במילים אחרות, זו החזקה המינימלית שאם נכפיל בה את F אז הפונקציה שנקבל תהיה אנליטית אבל לא תתאפס בנקודה. אין לנו דוגמה כזאת פה, או שזה לא היה בכלל בטור הראשון או שהיה לי אינסוף חזקות שליליות בשני הטורים האחרים. אבל כן בדוגמה שלנו פה, פה למשל, לא סליחה, פה גם כולם שליליות, זה משהו הפוך, כן נגיד, E בחזקת Z חלקי Z בשלישית, אז יש לי Z מינוס 3 או משהו כזה, ואז יש לנו קוטב, כבר נעשה תרגיל שלמעיין אותם, אז לא דחוף לי לעשות דוגמאות תוך כדי, ודבר שלישי, הנקודה היא העיקרית, אם בטור לורן יש אינסוף חזקות שליליות, כמו למשל 0 בדוגמה או 1 בדוגמה האחרונה, אז דוגמאות קלאסיות E בחזקת 1 חלקי Z בפחות A או סינוס, כמו שהערנו להם כמה פעמים, אם אני שם פעם פתאום 1 חלקי, אז זה לא מסתדר. בכללי אני מציב את זה בטור, אם זה נמצא במכנה ולא במונה, כמו פה, פתאום הוא יורד למטה ויש לי אינסוף חזקות שליליות. ההערה המתמטית, הסיכום ההכרחי לפני שפותרים תרגיל, דורש בעיניי עוד איזושהי התייחסות אחת, כי ראיתי שמתייחסים לזה מדי פעם במבחנים, זה הסיפור של מה שנקרא סינגולריות באינסוף, בסדר? סינגולריות באינסוף, אני נראה פה שורה ואז נעשה את זה.
בהינתן פונקציה f, הסינגולריות של הפונקציה f של 1 חלקי z, להציב ב-f במקום z 1 חלקי z, זה כאילו f של z, כן, זה לא ברור. סינגולריות של פונקציה f של 1 חלקי z בנקודה z שווה 0 נקראת הסינגולריות של f באינסוף. לא? אם f היא פונקציה אנליטית, אז יש לנו שתי אופציות, או שהיא קבועה ואז הטור שלה משעמם, גם f של f של z, גם f של f של 1 חלקי z, כולם אותו הטור, ואז הסינגולר באינסוף היא סליקה, אבל מה קורה אם f לא קבועה? אם f אנליטית, אם f לא קבועה, עושה עבור f אנליטית, קורא לי אם פעמיים, עבור f אנליטית, אם f לא קבועה, אז אפשר לומר, אז הסינגולריות שבאינסוף, יודעת לומר לנו משהו על הפונקציה, אני אעשה את זה מההתחלה, אעשה אותו כמו שצריך. אם הפונקציה לא אנליטית, אני לא יודע מה קורה, לא קורה, כן? אם הפונקציה אנליטית, זה אומר שבטור שלה אין חזקות שליליות. זה אנליטיות, שווה לטור טיילור שלה. בסדר, אז אם פונקציה f אנליטית, סלש הולומורפית, שאותו דבר, בטור שלה אין חזקות שליליות. זו הגדרה של אנליטיות, שווה לטור טיילור, בלי חזקות שליליות. זה אומר שאם שמים בתוך f 1 חלקי z, כל z נהיה 1 חלקי z, אין חזקות חיוביות. כל מה שהיה פלוס נהיה מינוס. לכן אפשר להגיד את הדברים הבאים. לכן, בפונקציה אנליטית, אם הסינגולריות באינסוף היא סליקה, כלומר, גם בטור הזה אין חזקות שליליות, אבל גם בטור הזה אין חזקות שליליות, אז אין חזקות בכלל, אז הפונקציה היא קבועה. לכן, אם הסינגולריות באינסוף היא סליקה, אז f קבועה. אם הסינגולריות היא קוטב, כלומר מספר סופי של חזקות שליליות, זה אומר גם מהצד השני של המטבע, מספר סופי של חזקות חיוביות, אם תמונת מראה פה אחת של השנייה, מספר סופי של חזקות חיוביות ואחרי זה מתאפסים, כמו שדיברנו אתמול בתרגיל מעט שונה, זה פולינום, זה אני ורק אם רוצים. אם הסינגולריות בין סופי קוטב, אז f פולינום, וגם להפך, כלומר אם היא פולינום אז סינגולריות בין סופי קוטב, אחרת, די בפשטות היא עיקרית, כן, אנחנו מבינים, ומכאן אנו מבינים שאם f איננה פולינום ואיננה קבועה, טרס קבועה זה גם פולינום, נכון? פולינום מעלה 0, אז הסינגולריות באינסוף היא עיקרית. אבל זה גם דוגמאות שלנו, נגיד עוד ה-e בחזקת z, זה לא פולינום, הופך אותו ל-e בחזקת 1 חלקי z, נהיה לו אינסוף חזקות שליליות, ואז באמת הסינגולריות היא עיקרית. אני טיפה חופר פה בזה, כי ראיתי במבחנים שזה כן חזר על עצמו, איזשהו פעם פעמיים. אז אני רוצה לעשות עכשיו תרגיל על זה. עוד פעם, התרגילים גם בנושאים הבאים, משפט השארית וכן הלאה, הם גם דורשים מיון של סינגולריות והבנה של מים, אז אני לא יודע עד כמה צריכים לעשות עכשיו שני תרגילים, מספיק נראה לי תרגיל אחד, ואז תוך כדי התרגילים האחרים נעשה את זה שוב ושוב. ולכן שאלות, תוך כדי שאני מחפש את מוצא תרגיל טוב, על מה שרשמנו פה. כן, יש לי שאלה. אני יודעת כאילו שמתי שאתה הולך לראות נקודות סינגולריות, אז אתה מסתכל על המכנה, נכון? מה שמתאפס. בגדול, כן, אני לא יודע, בעיית אומר זה ענף יקרה של לוגריתם, לן אסור שיהיה בתוכו אפס. אבל בשאלות כמעט תמיד זה מכנה, אני מסכים. אז אני אגיד לך מה, נגיד אם יש לי e בחזקת 1 חלקי z, וכל זה חלקי z. אז זה בעייתי, לא? למה? יש לי z במכנה, אז אפס היא בעייתית. היא בעייתית, אבל אז איך אתה יודע איזה, כאילו זה לא יהיה, כאילו השאלה אם זה אוטומטית יהיה קוטב, או ש...
או שזה לא, יהיה לא. אני רושם, אם לא אמרו לי מפורשות זה, ואני לא ממש במחוז רואה בעיניים, אני רושם את הטור לורן. זה שוב, ההגדרה היבשה של מהי נקודה, ואיתה אי אפשר להסתבך ולפספס, זה כמה חזקות יש בטור לורן. אבל אם יש לך, כאילו אם יש, יהיה לך את הטור לורן וכל זה חלקי Z. בסדר, זה עניין של חוקי חזקות, נכון? אם אני אשים... מה יש לו? E בחזקת 1 חלקי Z, חלקי Z, כן? הבנתי את השאלה הנכון. אז יש כן. לי פה את ה-1 חלקי Z, והטור של E, אבל אני שם בו 1 חלקי Z. ואז אני יכול להשתמש בחוקי חזקות, יש לי בסך הכל, כולל ה-Z בחוץ, Z בחזקת... מינוס n מינוס 1 ויש פה אינסוף חלקות סמליות אוקיי. נקודה עיקרית אני רושם את הטור ואז אני, שוב, יש תנאים שקולים צריך לחפש אותם אבל אם רוצים לא להסתבך שנייה, או כמה שניות רושמים את הטור ואז אנחנו לא מסתבכים סבבה. תודה. בריאות שאלה נוספות חברים יש פה שאלה ממש straight forward, תמצאו וסווגו את כל הסינגולריות. כולל הנקודה באינסוף, מה שטרחו לומר את זה. זה 2018, לא. 2018 ב', זו שאלה מחלק, יש פה חלקים במבחן הזה, חלק ב'. שש עשרה כרגלנו, אז פה אני עושה באורך. ארבע וחצי, כמו מקודם. אני מנסה לסווג את כל הסינגולריות של הפונקציה. בלה בלה בלה, כל נקודה באינסוף, באינסוף אמרנו זה דיון נפרד אנחנו רוצים להסתכל על הפונקציה שלנו ושנייה להבין מה הסינגולריות, מה שאנחנו יודעים מתי נקודה יש סינגולרית כשהמכנה שלנו מתאפס אז... או עזבו, למה, מתי הפונקציה לא מוגדרת? זה כאילו מה שמדליק לי נורה אז אני בודק מה קורה אז מתי הפונקציה לא מוגדרת, פה באמת שהמכנה מתאפס אבל לא פעמים בטעות מישהו מרצה בעל הריב שם לי איזה לוגריתם, אז שלוגריתם אפס וכל קוצה באלו כשהמכנה מתאפס כלומר אפס שווה זה ברביעית פחות אחד זה פשוט ארבעת שורשי היחידה שזה i מינוס i והחברים בואו נשמע את זה שנייה בשני שלבים זה כפל מקוצר וגם זה כפל מקוצר כלומר ארבע סינגולריות סינגולריות, אז ככה, פלוס מינוס 1, פלוס מינוס i, הפונקציה שלנו, f של z, זה הסינוס פאי z חלקי z פחות 1, z ועוד 1, z פחות i, z ועוד i. עכשיו, הפונקציה הזאת היא חמודה, כן, באמת, המכנה, רואים אותו, ואנחנו לא צריכים ללכת לאיבוד יותר מדי, כי המונה הוא פונקציה אנליטית. הדוגמה שקודם רשמנו בקצרה, היא בחזקת 1 חלקי z, המונה גם בעייתי, אז אני לא מתעסק. רושם את הטור, רואה מה קורה. פה החישוב של הגבולות הוא יחסית פשוט. שימו לב, סינוס של פאי ושל מינוס פאי זה 0. כלומר, ש-z שואף ל-1 ו-z שואף למינוס 1, נראה לי שיש פה גבול. אז הנקודות הן סליקות. מציבים i ומינוס i זה כבר בעיה אחרת, המכנה מתאפס, סליחה, והמונה לא, אז כנראה שיש כאן איזושהי בעיה יותר עמוקה שצריך לדון בה. אבל ב-1 ומינוס 1 לא אמורה להיות בעיה יותר מדי, כי המונה והמכנה מתאפס, אז נשים לב, כאשר z שווה פלוס מינוס 1, המונה מתאפס גם, ולכן אפשר לבדוק האם זו בכלל סליקה. אם בכלל יש גבול, כמו שאמרנו קודם, זה אומר שיש סליקה. לא יודע, לא פיתל נראה לי, כן? לא צריך לחוק אותה מדי בשביל זה?
אז לימין זה שואף אפשר לאחד. שנייה שאלה בנוגע ללופיטל? כן. כאילו זה, אפשר תמיד להשתמש בלופיטל במרוכבות? כמו שאנחנו יודעים לעשות במשתנה ממשי. גם במשתנה ממשי, לופיטל, א', מתמטית לא נכון תמיד, ב', לא עובד תמיד. כשהוא עובד, במקום z רשום ל-x, זה אותו רעיון. אוקיי. אז מה יוצא פה אם אני עושה את הלופיטל של אמו? אני גוזר. אני כמובן לא עושה לופיטל על הכל, תגזרו את הכל אתם. אני לוקח את החתיכה הבעייתית ועושה על הלופיטל. יעני, את זה אני שם שנייה בחוץ. הגבול הימני קיים, כי אפשר פשוט להציב. כלל ברזל, כלל אפס בגבולות, תחנת הקורס בחדווה, אפשר להציב בציבים. הגבול השמאלי, לופיטל, לופיטיל. זה שלי פה. פאי יוצא החוצה, נכון? קוסינוס פאי זד. חלקי 1, וב-1 זה, מה זה, מינוס פאי, נכון? קודם כל זה לא 0, לא, זה קיים, זה מה שחשוב לי. כך, הגבול אכן קיים. והנקודה סליקה, באופן דומה, z שווה מינוס 1, גם סליקה. נראה לי שאנחנו יכולים להרשות לעצמנו לרשום ככה רק את זה. שאלות מה שרשמנו עד לפה, שאלות נוספות? שרשום z שואף ל-1, זה כאילו הגודל של z שואף ל-1? לא, לא, z שווה 1, המספר. 1 כאילו 0, אין לו חלק כאילו מדומה? כן, מספר 1, ממשי. ופה i ומינוס i, 4-4 מספר. אז בגלל זה אנחנו יכולים לעשות ללופיטל, כאילו אם זה לא היה, כאילו אם היה לו חלק מדומה אז לא היינו יכולים לעשות, נכון? לא, לא, היינו יכולים. גם אם זה היה שואף אוקיי, ל-1 בסדר. ועוד 3i. כל עוד הממונה במחנה מתאפס והפונקציות גזירות וזה, אז אני יכול לעשות את זה. זה בסדר. בגדול אותו משפט כמו בממשיים. אם יש לי נקודה שבה הפונקציות f ו-g הן גזירות בסביבה, ו-f ו-g מתאפסות בנקודה הזאת, אז הגבול של המנה שווה לגבול של מנת הנגזרות. עוד שאלות על זה, חברים? אז אני עובר ל-i ולמינוס i, שם המונה לא מתאפס, אז אין גבול, אין לא סליקות. מה הן כן? אז אם אני הולך לרשימה שלי, אני רואה שהתנאי השקול לקוטב מאוד מאוד בולט. אם אני יכול להסתכל על הפונקציה כעל, משהו אנליטי, חלקי הגורם הבעייתי, במקרה הזה z פחות i, z ועוד i, אז הנקודה היא קוטב. אפשר גם לומר לפי מה שרשמנו כאן מה הסדר שלה, אבל לא יודע אם ביקשו את זה. נראה לי שכן, אם היו אומרים ספגו לכל סוגולריות, אז אם אומרים קוטב, אז הכוונה היא גם להגיד מה, באיזה סדר הקוטב. את הפונקציה f אפשר לרשום ככה. F שלנו זה סינוס על שלל אגפיו במכנה חלקי z ועוד i, וכל זה חלקי z ועוד i. אם ממש בא לכם להשקיע, אפשר לשאול z ועוד i בחזקת 1, שנראה שהקוטב הוא בסדר 1, ואפשר גם לעשות את זה הפוך, נכון? אפשר גם לשאול את זה עם ה ועוד i למעלה ופחות i למטה, בורא פרי כלל האוזן. תן לי את אותו דבר. אז הפונקציה הזו אנליטית, סלש לומורפית, ווטאבר, ב-z שווה מינוס i ולא מתאפסת. מה
אכן, לפי התנאי השקול לכתבים שהזכרנו שם למעלה, אנחנו עכשיו נסתכל עליו שוב. הנקודה z שווה מינוס i היא קוטב מסדר 1. למה 1? כי המעלה של z ועוד i במכנה היא 1. באופן דומה, בסך הרישום שרשמנו פה, גם הנקודה i היא קוטב מסדר 1. נראה לי שלמעלה רשמת שזה דווקא כן מתאפס אולי. לא, לא, אם אני למטה שמתאפס אז טעיתי, כי זה צריך שונה מאפס. כן, שונה מאפס. אין לי למה להסתכל, לא הסתכלתי בכלל. אם הוא מתאפס אז זה כבר דיון אחר, כמו שהיה לנו פה. אז הנקודות האלו, שתיים סליקות, שתיים כתבים. צריך גם את האינסוף. צריך גם את האינסוף. שוב, אני אומר, נראה לי שכשמבקשים למיין אז צריך להגיד מאיזה סדר הקוטב. ולא רק להגיד שהוא קוטב. וכן, לפני שנתייחס לאינסוף, שאלות נוספות על מה שתיארנו פה? אוקיי, אז אמרנו הקוטב באינסוף, יש לי את ההגדרה היבשה, בוא תציב 1 חלקי z, תראה מה מקבלים. השאלה היא אבל, מה אפשר להגיד על הפונקציה פה? אז תראו, צריך טיפה להיזהר. ממה צריך טיפה להיזהר? מלהגיד ישר, זה לא פולינום, זה לא קבוע, אז היא עיקרית. האינטואיציה נכונה, אבל זה מתאים לפונקציות אנליטיות. כלומר, אני יכול לומר את זה בפה מלא על הסינוס, אבל האחד חלקי המכנה הזה, שהוא לא, היא לא אנליטית, יש לה חורים, יש לה כתבים, בעיות, אז אני לא יכול להגיד את זה עליה. אז צריך טיפה להיזהר פה, אבל להפעיל איזשהו שיקול דומה. אז מה קורה באינסוף? קודם כל, 1 חלקי z ברביעית פחות 1 שואפת ל-0, נכון? כאשר z שואף לאינסוף. אז יש גבול, ואם יש גבול אז זה סליקה. בואו נשים לב, אולי אפשר להדגיש את זה מפורשות. זה לא פולינום, זה לא פונקציה אנליטית. לכן הטיעון סליקה באינסוף שווה פונקציה קבועה לא רלוונטי. לא טיפה להיזהר ממנו, בסדר? על סינוס זה עובד. סינוס היא אנליטית. סינוס, פאי זד. האנליטית, מקווים פה שלמה, כן, אנליטית תמיד. למעט אולי סינגולריות מסוימות, היא אנליטית והיא איננה פולינום או פונקציה קבועה, כך ש-z שווה אינסוף היא באמת נקודה עיקרית שלה. אם אני עכשיו בא רושם את הטור, פה אין לי בכלל חזקות שליליות, פה יש לי אינסוף חזקות שליליות, אז גם כשאני מכפיל אותם זה בזה, עדיין תהיינה לי אינסוף חזקות שליליות ולכן הנקודה היא עיקרית. מי שרוצה, זה אינטואיציה גם עוד מהקורס בראשון בחדווה, אם פונקציה אחת יש לה גבול, ולשנייה יש נקודת אי רציפות מסוג שני, אני אכפיל אותם זו בזו, אז היא תישאר אי רציפות עיקרית מסוג שני. פה לא אומרים מסוג שני, אבל הרעיון הוא אותו רעיון. סך הכל, המכפלה, זו F שלנו, עולה מכפלה, יש נקודה עיקרית באינסוף. קודם כל מי שרוצה, נראה לי זה טיעון לגיטימי, כי זה כבר היה בקורסים קודמים פשוט. זה יש לו גבול, זה יש לו עיקרי, מכפלה שלהם זה גם עיקרי. מי שרוצה אז בטור של אחת יש אינסוף חזקות שליליות, בטור של השנייה אין בכלל, שנכפיל אותן זו בזו נקבל אינסוף חזקות שליליות. ואז באמת הנקודה היא עיקרית. אתה יכול רגע להראות את איך נראה הטור כשזה בנקודה אינסוף? כאילו איך אני רואה את אינסוף חזקות שליליות? אני אפשר לרשום אותו, אבל הסתמכתי על המשפט שלנו מקודם, שאני יודע שאם זו פונקציה אנליטית שהיא לא פולינום, האינסוף היא נקודה עיקרית שלה. ואז עיקרית פירושו
אין סוף חזקו של להיות, ואני יכול לרשום אותו, במקום זה לרשום אחד חלקי זה, נכון? כזה, למקרה שאני אשכח את המשפט. במקום זה אני רושם אחד חלקי זה, נכון? נקבל את זה. ועכשיו הטור הידוע של סינוס. מה הטור הידוע של סינוס? n רץ מאין סוף, מ-0 עד אין סוף. רגע, למה אתה רושם אחד חלקי z? זה ההגדרה של סינגולריות באין סוף. אני מסתכל על f של 1 חלקי z. סבבה, הבנתי. אז באמת פה אני משתמש, למה זה לא הוריד לי עד הסוף? אני משתמש בטור של סינוס, שוב, הטור הידוע זה מינוס 1 בחזקת n, כפול ה-z בחזקת שני n ועוד 1, אבל זה לא z, זה פאי חלקי z, במקרה שלי. חלקי שני n ועוד 1 עצרת, וטוב, אז z במכנה, יש פה אינסוף חזקות שליליות, זה מינוס שני n מינוס 1. סבבה, הבנתי, תודה. בבריאות. רגע, אתה יכול להשאיר אותו? אני יכול לעשות הרבה דברים. תודה. I'm capable of many things, מה שנקרא. יש לנו שאלות נוספות, חברים. שאלות נוספות? אוקיי. באמת אם... יש כמה שאלות כאלה דומות. ולא בדיוק מסתפק בכם, חייבת אם לדבר עליהם, או שנייה כבר להתקדם אל המשפט של השארית. בואו נעשה עוד אחד ואז נעבור למשפט השארית. אז יש פה איזו שאלה מסגנון אחר כאילו. תראו, לא סתם למיין. כי שוב, המיון עצמו בפועל חוזר על עצמו שוב ושוב, כמו שאמרנו יותר מפעם אחת, לאורך התרגילים הנוספים שאני רוצה לעשות היום. אז זה לקחתי, נכון? זה 2023 א'. בואו נעשה את זה ככה. זה 16, זה פחות מ-4. זה 3.5. אלעד? כן. העלו לנו את המבחן הזה למודל כזה לתרגול, ובהערות הם אמרו ששאלה 7 לא רלוונטית לנו. לא יודעת למה, אבל אמרו לו לעשות את זה. אמרו אז אמרו. אנחנו לא מתווכחים איתם. כי זה איגוד אותות, הם אמרו את זה. זה זה שאלה מה? של איגוד אותות. שאלה של עיבוד אותות? כן, כי אתה צריך כאילו לעשות את הכתבים, קיצור, לא משנה. זה סתם שאלה לא רלוונטית. טוב, בסדר, כאילו, זה בדיוק החומר שעשינו עכשיו, זה אין פה הפתעות. אבל סבבה. מה שאמרו, אמרו, לא נתווכח איתם. טוב, אז אם לא צריך את זאתי, אז נראה לי אפשר להתגלגל למשפט השארית. אז בגדול, כן, עוד אחד. זה הכלי החזק ביותר לחשב אינטגרלים. יש לכם במבחן שאלת חשבות האינטגרל? כנראה שזה זה. שוב, יש איזה, אמרתי שהוא ירד בחומר, אז אם פותרים מבחן אנשים קודמו, פתאום זו שאלה שזה עיקרון הארגומנט, יכול להיות. אבל ככלל, משפט השארית זה המשפט של בפועל לחשב את האינטגרלים. יש את ההגדרה היבשה, ויש את נוסחת קושי, ויש... אבל הם בדרך כלל לא באים של הנה אינטגרל תחשבו אותו. בסדר? התרגיל של הנה אינטגרל תחשבו אותו, זה משפט השארית. בסדר? אז אני רוצה שנייה לנסח אותו, ואז ידרוש אותנו להסביר איך אנחנו מחשבים שאריות, ואז נוכל לעשות תרגיל אחד כזה, ושוב, גם תרגילים הבאים אחר כך של קדומה ושל אינטגרל ממשי, הם כולם משפט השארית. אוקיי, אז יש לנו איזושהי פונקציה אנליטית, או שוב הולומורפית, נניח ש-F אנליטית, ושוב, אם יש כמה נקודות סליקות, אז שיש סליקות אין בעיה, קודם מבודדות, אנליטית באיזשהו תחום D, ויש ל-F
כמה נקודות סינגולריות, מספר סופי. בסדר? אם זה סוף אנחנו לא מתעסקים. תקופת השארית אומרת את הדבר הבא: האינטגרל של f על השפה של d ניתן לחישוב באופן הבא: 2 פאי i כפול הסכום של השאריות. נעשה, לא יודע, i לא טוב כי כבר יש לי i, j. נעשה פה n, תן לי k בתור אינדקס. k רץ מ-1 עד n, השאריות של f בנקודה ai. היום הכל זה ai, נפסי ak. כלומר, סכום השאריות בנקודות הבעייתיות כפול השני פאי הזה שצץ לנו מדי פעם במשפטים על אינטגרלים, אז הוא צץ גם פה. זה משפט השארית. לא, שוב, לא אומר בפה מלא 100%, אבל ככלל, אם אנחנו צריכים ממש לחשב אינטגרל, כאן נראה שזה משפט השארית. אז אני לא יכול להתחיל בתרגיל עכשיו. למה לא? כי צריך להסביר קודם כל איך מחשבים שאריות. אז יש את ההגדרה היבשה. תרשום טור, תראה מה יוצא לך, מה אתה רוצה. מסכים. אבל, לעתים לרשום את הטור לוקח מעט זמן. כן, בואו נחשב את השארית של הפונקציה הזאת בטבעת. היא עכשיו לפתוח נטורים, לוקח זמן. כן, יש כמה שאריות. שימו לב, הרי כל שארית זה סביב הנקודה הסביבתית הזאת. שארית ב-0, צריך טור סביב 0. שארית ב-i, טור ב-i. וכן הלאה. אז איך מחשבים שאריות? אז האמת היא שהדיון מצטמצם לכתבים. למה? כשהנקודה סליקה, השארית היא אפס. ותכל'ס שוב, מלכתחילה, כמו שגם הערנו היום אפילו מפורשות על הכתב, פעמים סוף סוף, אבל אמרנו זה כמה פעמים מקודם גם, סליקות לא מעלות ולא מורידות את המשפטים שלי. משפט השארית זה גם בולט. השארית היא אפס, אין שם חזקות שליליות, אין מה לריב. כשהנקודה העיקרית, בדרך כלל אין מנוס מלמצוא את הטור. אני לא אומר שאין שאלה שבה, וואלה, רואים אותו יחסי בולט, או מנוסחת ככה ש... אבל בדרך כלל אין מנוס, וצריך לרשום את הטור. ובשביל כאילו השארית, נרשום את זה ככה באריכות, שהיא a מינוס 1, כמו שהזכרנו, זה ההגדרה היבשה שלה, מקדם של z בחזקת מינוס 1, או z פחות a בחזקת מינוס 1 בכללי, צריך למצוא את הטור. הקוטב זה הנקודה המעניינת. כשמדובר בקוטב יש לנו משפטים שיכולים טיפה לסדר לנו את החישוב של השארית. כשמדובר בקוטב יש לנו דרכים יותר פשוטות, לעיתים, זה לא צריך שתמיד יהיה ככה, למציאת השארית לעומת החישוב של מציאת הטור כולו מפורשות. דרך אחת, אם הנקודה A היא קוטב של F מסדר M, אז השארית בנקודה A תן לחישוב באופן הבא. זה נראה מלחיץ במבט ראשון, ואני חושב שנראה בעברית מה זה, ואז שתגיע דוגמה נעשה את זה, ונראה שזה לא משהו מפחיד במיוחד. 1 חלקי m פחות 1, בסדר, זה מספר קבוע, לא חשדתי, כפול הגבול, z שואף ל-a, גבולות, בסדר, צריך לחשב פה דברים, עניינים, כמו שהסברנו. עכשיו זה נראה קצת מגעיל, אנחנו צריכים לקחת את הפונקציה fz, להכפיל אותה ב-z פחות a בחזקת m, ואת זה לגזור m פחות 1 פעמים. אז כשרושמים את זה, זה מסריח, נגיד משהו כזה, סימון של נגזרת, m מינוס 1, dz בחזקת m מינוס 1, של הפונקציה z פחות a בחזקת m כפול fz. כמו שנשום בעברית מה קורה פה, זה, לא יודע אם יצא לי לומר את זה אתמול שלשום, אבל אני, כי אתם סטודנטים יחסית במחוז מבוגרים, כן, סמסטר ב', שנה ב', אבל מתמטיקה, אני אומר את זה יותר לסטודנטים, שבסמסטר א' שנה א', תגידו בעברית את הדברים, בסדר? מתמטיקה עושים פלקס על הסטודנטים עם כל האותיות והסימונים והבלגן, אפשר לשאול בעברית מה אני אמור לעשות, וזה לא כזה מפחיד מהמבט שני. כלומר, את הפונקציה z פחות a בחזקת m כפול fz, אנחנו צריכים לגזור
m מינוס 1 פעמים, לחשב את הגבול, כאשר a z שואף ל-a, ולכפול, או לשכוח לכפול, ב-1 חלקי m פחות 1 עצרת. זו איזושהי דרך לעשות את זה. ספציפית, אם הקוטב הוא פשוט, כש-m שווה 1, אז זה יוצא 0. הלא גוזר, ופה 1 חלקי 0 עצרת, זה גם 1 ואין מה לכפול בו, אז ספציפית, בקוטב פשוט, הנוסחה הזו של השארית הופכת להיות מאוד חמודה. זה הגבול, z שואף ל-a של z פחות a כפול f z. בקוטב פשוט אפשר לרשום ולעשות את זה ישר. זו הדרך הקלאסית, אפשר לדבר על, מן הסתם ראיתם גם דרך דרכים נוספות, אולי לא שווה להזכיר את זה. אם דרך, דרך אחרת נרשום, דרך נוספת. זה השיטה שגוזרים את המונה והמכנה? גוזרים, מונה לא אמורים לגזור. ואני רוצה לתאר שיטה דרך שגוזרים את נוספת המונה, שבה... גוזרים את המכנה ומציבים את הנקודה. לא, לא, את המונה לא אמורים לגזור. בסדר? פה אני מכפיל את הפונקציה בזה וגוזר כל מה שקיבלתי. וספציפית בקוטב פשוט נגד המכנה כאילו? לא צריך לגזור בכלל. עוד פעם, גם אם אין מונה ומכנה, גם אם הפונקציה היא סינוס אחד כזה, לא יודע, זה לא קוטב אבל עדיין. אני לא חייב מונה מכנה שכזה שיהיה קוטב, או בכלל שתהיה סינגולרית. כן, לא, שאלתי אם יש שידה כזאת בכללי, לא אם זה זאתי. אז אני אומר, רוצה לתת דרך נוספת, מתאימה לקוטב פשוט, בסדר? לא לקוטב מסדר גבוה יותר, אפשר גם אותה אולי להכליל, אבל זה נראה לי טרחה רבה. אם אנחנו רושמים, כן, במצב כזה, אמרנו שאפשר לרשום את הפונקציה f באופן הבא. מה כאילו הבעיה בזה לפעמים? סתם שהדוגמה, אני אלך לדוגמה פה. רוצה לחשב את השארית של הפונקציה הזאת ב-z שווה 1. לא, סליחה, i, שהוא קוטב. אז כאילו מה אני אמור לעשות? להכפיל את זה ב-z פחות i ולחשב את הגבול. טיפה מסריח, כי עכשיו אתה רוצה פה i ופה i ופה i ופה i ולחלק ולראות מה יוצא. בניגוד לעצם המיון, שהעיקר זה שיש גבול, בשביל השארית אני ממש צריך לחשב אותו. ואז זה מגעיל, גם אם יש מחשבון, לא יודע, מחשבון, גם אם יש, מרוכבים, הוא עובד, לא עובד. אז הדרך הזאת, לא יודע, נשים את זה פה, אולי נעיר את זה אחרי שנרשום אותה, היא לעיתים טובה כי היא לא דורשת להציב סתם מספרים בגבול. לכאורה, להציב מספרים באיזושהי פונקציה זה אחרונת הבעיות שלנו. מה בא להציב מספר בפונקציה? אבל פה, בזמן אמת, יש לי מכנה עם איזה ארבעה גורמים, אני מציב לכולם i, ו-i זה מספר חמוד, כן? מציב שורש 2 ועוד שורש 3 כפול i בכל מיני... לפעמים הדרך הזאת שעכשיו אני מתאר, היא טיפה יותר נוחה. מצב כזה, אם אפשר לרשום את הפונקציה f באופן הבא, אבל בדרך כלל, כלומר בדרך כלל הרבה יותר במכנה, אפשר לרשום את הפונקציה f באופן הבא, f של z זה gz חלקי בוא נגיד hz, כאשר f ו... g ו-h שתיהן אנליטיות, h בנקודה מתאפסת, לכן זה קוטב, אבל קוטב פשוט, אז כבר כשאני גוזר פעם אחת, זה כבר לא מתאפס. אני יכול לרשום את הפונקציה שלי בסיטואציה הזאת, ואז לפי הנוסחה, שוב, איך מקבלים זה מהנוסחה שתיארתי פה עם ה-m, אבל מה אני מקבל בשורה התחתונה, ועוד פעם, זה נכון רק לקוטב פשוט, השארית זה g, לא גוזר את המכנה, חלקי הנגזרת של h. לא גוזר את המונה, סליחה. את המכנה אני גוזר. אז ספציפית בקוטב פשוט זה גם עובד, ושוב, זה נוח. לעיתים זה יותר נוח מאשר להציב, מאשר לחשב את הגבול הזה. לפעמים לא. נראה שכדאי שיהיה במאחורה של הראש. אבל שוב, כל הדיון של לחשב שארית הוא על הכתבים. בסליקה זה אפס, בעיקרית בדרך כלל צריך פשוט לחשב את הטור. ואין יותר מדי איך לסבל את זה. אז זה חישוב שאריות, וזהו משפט השארית.
בשביל מה אני צריך לחשב שאריות? ועכשיו אני רוצה לעשות, כמו שאמרתי, איזשהו תרגיל עליו, אבל גם תרגילים הבאים יהיו בעצם עליו. לפני כן, שאלות נוספות על מה שרשמנו פה. כבר רשמתי לעצמי בתרגילים. 2020 א', אוקיי? נראה לי קצת קל. טוב, לא שאני ארשום את זה. בסדר. אתה עושה דוגמאות לשתי הדרכים? תוך כדי תרגיל. אני אקבל. אוקיי, סבבה. רגע, משהו פה הלך לי. אז שוב, שאלה לחשב אינטגרל, אני אמור לחפש את משפט השארית שלי. השאלה היא, בתוך התחום הזה, כמה סינגולריות יש? צריך להתחיל מלהגיד, טוב, מה הסינגולריות של הפונקציה הזאת, ואז לבדוק מי מהן נמצא בתוך התחום. אם לא, יופי, אז האינטגרל הוא 0, כי הפונקציה אנליטית בפנים. המבחן לא ייתן 20 נקודות על שאלה שבה האינטגרל הוא 0 אחרי שורה, אז כאילו שאנחנו צריכים להראות קצת יותר. מה הסינגולריות של הפונקציה שלנו? נשאר רושמת fz, e בחזקת z בריבוע, כפול סינוס של 1 חלקי z בריבוע. יש פה סינגולרית אחת, נכון? זה 0. שאר הנקודות, שום דבר פה לא מתאפס, הכל טוב, הכל זורם. היא באמת נמצאת בתוך התחום שהדבר הזה מקיף. זה, שוב, מה שמצאנו להעיר מקודם, אתמול, בהקשר אחר, זה אליפסה. לא חשוב לדעת את זה, אבל אני רואה שהנקודה 0,0, כשאני מציב אותה בביטוי, היא מקבלת משהו קטן מאחד. היא באמת נמצאת בתוך התחום, ולכן משפט השארית מתייחס אליה. והיא אכן נמצאת בתחום שהמסלול 3x בריבוע ועוד 2y בריבוע שווה 1 מקיף. לכן, לפי משפט השארית, האינטגרל שלנו שווה ל-2 פאי i כפול סכום השאריות, ויש פה רק אחת. זה השארית של הפונקציה f בנקודה 0. עכשיו, כמו שספילרנו לנו לעצמנו, סיטואציה של סינוס 1 חלקי e בחזקת 1 חלקי היא סיטואציה של נקודה עיקרית. ולכן אני מראש הולך אל המציאה של הטור. שימו לב שגם אם זה היה סליקה וגם אם זה היה קוטב, לא היה שום פסול בדרך שלי. מהטור אני תמיד יודע להגיד למה שווה השארית, זה ממש ההגדרה, מקדם של החזקה מינוס 1 בטור. אני עוד פעם, איך ידעת למה אתה דווקא הולך לטור? כיוון ש... יש אינטואיטיבית, מכיוון שזה במכנה בתוך הסינוס, זו הנקודה העיקרית, ולכן בשביל השארית אנחנו צריכים את הטור, גם אם זו לא הייתה עיקרית, המציאה של הטור, או יותר נכון, דרך הטור, ללכת על הטור, תמיד יעבוד. לפעמים זה יהיה מסריח יותר. אבל זה ממש ההגדרה, שוב היבשה. מקדם של החזקה מינוס 1 בטור. נעשה צבע אחר, זה רק אחר עצמנו. יש פה העדפה לצבע? אז אנחנו צריכים למצוא את הטור. הבעיה היא שלי פה מכפלה של שתי פונקציות ידועות. ולכן בואו שנייה נלך אחורה ונגיד מה בעצם אנחנו רוצים. אנחנו רוצים למצוא את המקדם של z בחזקת מינוס 1, נכון?
אנחנו רוצים למצוא את המקדם של z בחזקת מינוס 1 בטור. אנחנו מכירים את הטורים של e בחזקת ושל סינוס, ולכן נוכל להשתמש בהם. אז שימו לב, יש פה איזושהי נקודה שמדי פעם גם חוזרת על עצמה. אני לכאורה מכפיל פה טורים זה בזה. להכפיל טורים, יש איזו שיטה כזאת, מכפלת קושי זה נקרא, אבל זה משהו די מורכב. המטרה היא לא לעשות את זה פה. המטרה היא מבין המכפלה הזאת של אינסוף איברים באינסוף איברים, להבין מי מהאיברים נותן לי מינוס אחד במעריך, ואז להגיד טוב, המקדמים שלהם ביחד זה a מינוס אחד, זה המקדם של z פחות אחד. אז הטור של e בחזקת, כמו שהערנו מקודם, זה הטור של z, במקרה הזה בריבוע, בחזקת n חלקי n עשרת, כפול הטור של סינוס. הטור של סינוס זה מינוס 1 בחזקת n. במקרה הזה יש לנו z במינוס 2, זה עושה לאט לאט, צריך להתרכז את זה בריבוע ואז נסדר את זה. חלקי 2n ועוד 1 עצרת. ושאלה טיפה לסדר פה. רגע, החזקה ב... שניהם לא חלקי... כן. והחזקה של מינוס 1? מינוס 1 בחזקת n. אוקיי. פלוס פעם מינוס. פה זה באמת לא משתנה. אני מוריד אותו למטה נראה לי, או ש... טוב, עכשיו עם חזקה שלילית, לא חזקה שלילית. אז זה מינוס 2, אז זה מינוס 4n מינוס 2. עכשיו מדובר במכפלה של טורים. למה אנחנו מחפשים את המקדם של מינוס 1? זה במינוס 1? זה הגדרה של שארית. אבל זה לא מסדר שני ה-z בריבוע? ה-z שווה 0 כאילו? לא, אמרנו, בגלל שזה במכנה בתוך הסינוס, זה נקודה עיקרית. סבבה. בטור יש אינסוף חזקות שליליות. אבל שוב, גם אם זה לא יקרית, אם עושה את הטור הזה יעבוד בכל מקרה, זה לא שהאינטואיציה שלי יכולה להפיל אותי פה. אבל אני לא רוצה לעבוד קשה סתם, ואז בסוף זה לא כותב, כי זה לא כותב. אני רוצה למצוא את הטור כולו, אני לא יכול לעשות את זה. זה לא, זו לא המטרה, מעבר ליכולתנו. פה בקורס הזה, לא אומר שזה לא אפשרי מתמטית, אבל... אבל לא טעינו, אנחנו רואים את זה, אין לי מושג. זה מעבר למה שאנחנו צריכים. אנחנו כן צריכים להבין מהו המקדם של z בחזקת מינוס 1, כלומר, להבין מתי המכפלות האלו נותנות לנו מינוס 1 במעריך. גם פה, אם כבר הגעתי עד לכאן, אני יכול לרשום z בחזקת 2n, נכון? כלל ברזל, רוצים לעבוד עם הסיגמה, לרשום בלי סיגמה. אז זה פחות מבלבל. נכון, בכל קורס מתמטי, בעיניי לפחות. פה הטור, הסכום של הטור הראשון, שלא יסלח לכולנו, זה אני עושה את זה שנייה עם המקדמים, אז זה 1, ועוד מציב n שווה 1, אני מקבל z בריבוע, ועוד מציב n שווה 2, אני מקבל z ברביעית חלקי 2, מציב n שווה 3, z בשישית חלקי 3 עצרת, נראה לי מספיק, 4, נכון? תוסיף עוד אם רוצים שיעזור לנו להבין מה קורה. ובטור הזה, כשאני מציב איברים, אז עבור n שווה 0, יש לי z בחזקת מינוס 2, עבור n שווה 1, יש לי מינוס, z בחזקת מינוס 6, חלקי 3 עצרת, עבור n שווה 2, זה נהיה פלוס, וזה z בחזקת, עבור שאני לא משקר, מציב n שווה, מינוס, n שווה 2, אז זה מינוס 10, חלקי 5 עצרת, עוד אחד אחרון, לא רשמנו 4, גם זה נרשום 4, אם אני מציב n שווה 3, אז מינוס 1 בחזקת 3 זה מינוס, z בחזקת, מציב פה n שווה 3, אז מינוס 14,
ואם אני אשים פה n שווה 3, אז 7 עצרת וכולי. אתה יכול אבל פשוט כאילו נגיד את z וz כן אפשר לכפול, ואז יהיה לך מינוס 4n מינוס 2 ועוד 2n, ואז אתה לא יכול כאילו לכפול אותם בשביל להגיע למינוס 1. לא, לא, שוב, מכפלה של טורים זה לא טור של המכפלה. הרי מדובר על סכום. מכפיל את הסכום, אז האחד צריך להיות מוכפל בכל האיברים פה. ועוד, ה-z בריבוע מוכפל בכל האיברים פה, וכן הלאה. ושוב, השאלה שאנחנו רוצים לשאול זה מתי אני מקבל פה z בחזקת מינוס 1? שלום, יסלח לי אם אני לא מפספס פה משהו, אין חזקה כזאת. לא משנה איזה שני גורמים ניקח, אחד משמאל ואחד מימין, ונכפיל אותם זה בזה, מדובר רק על חזקות זוגיות. המעריך הוא תמיד זוגי. לא משנה מי נכפיל במי, המעריך תמיד יהיה זוגי. כלומר, הגורם z פחות 1 לא מופיע בטור. מה זה שלא מופיע? מה המקדם שלו? אם יש אני פותח את הטור, אני לא רואה איזה מינוס 1, המקדם שלו הוא 0. אלא אם יתפספס לנו פה משהו, ולכן בשורה התחתונה האינטגרל הוא 0. אחרי כל הטרחה בסוף כן יצא לנו 0, אבל היה צריך לראות את זה. לכן השארית היא 0, וסך הכל האינטגרל מתאפס. זה מקום חשוב להדגיש את זה. אם הנקודה סליקה השארית היא 0, אבל ההפך לא נכון, יכול להיות שהשארית יוצאת 0 למרות שהנקודה לא סליקה. יכול להיות שהאינטגרל מתאפס למרות שהפונקציה לא אנליטית. כל דברים שלהסתדר. אם לא פספסנו פה משהו. שאלות על הדברים שרשמנו פה, חברים? פספסתי איך זה ממש ברור המעבר שמחפשים את המקדם של z במינוס 1. הבנתי שזו הגדרה של שארית, אבל כאילו למה ספציפית את המינוס 1? זה קצת לא ברור לי. שוב, כמו שאתה אומר, זו ההגדרה של שארית. במשפט השאלות אומר, האינטגרל שווה לשני פאי כפול סכום השאריות. למה שני פאי כפול סכום מקדמים המינוס 1 הוא זה שנותן את האינטגרל? זה, אתה יודע, הוכחה של משפט מההרצאה. מקווה שעשו את זה כמו שצריך. אבל שארית זה ממש, זה a מינוס 1, זה ההגדרה שלה. כל שאר הגבולות והלחלק והזה, זה כפועל יוצא מההגדרה הזאת, שהיא המקדם. לא, זה בסדר. זה בסדר, אני פשוט כאילו, נגיד עכשיו, אני פשוט קורא את מה שסימנת עכשיו, איך אני ישירות עובר ספציפית לחזקה מינוס אחד, אולי, לא יודע, אני לא כל כך מבין, לא כל כך מבין את השאלה. שוב, אמרנו שאם הנקודה העיקרית, אני מחפש את הטור, ואז אני רואה מה המקדם של z בחזקת מינוס אחד בטור הזה. או z פחות a באופן כללי בחזקת מינוס אחד בטור הזה. פה זה סביב 0, אז זה z. אני רושם את הטור, ווואלה, אין פה z מינוס 1, אז הוא 0. אם זה הייתה נקודה שהיא קוטב, הייתי יכול להשתמש בדרכים שתיארנו לפני התרגיל. אם הייתה סליקה, הייתי אומר שיש 0 וזהו. אבל המטרה היא תמיד למצוא את המקדם של a מינוס 1. היה אפשר לקרוא לזה אחרת מלכתחילה, בלי להגיד את המילה שארית. להגיד את המילה המקדמים של החזקות מינוס 1. זה ממש ההגדרה שלה. אז אני אחזור על זה שוב. תודה. זה לא, לא, פשוט, עוד לא, לא הבנתי ככה עדיין מה מפריע. לא, סתם, נגיד למה לא z במינוס 2? אני לא, כאילו, זה די ברור ש... למה האינטגרל שווה לסכום מקדמים דווקא אלה? לא, משפט. אתה לא הוכיח אותו, אבל... כן, בסדר. זה המקום. צריך לראות את זה אולי בעיניים, זה לא, סתם כאילו לא יושב לי. לא יודע אם אפשר, כי זה פונקציה של ארבעה מקדמים בסך הכל, אבל... אולי דוגמה פשוטה, כאילו. לא יודע, זה שלי, הכל טוב. אוקיי, סבבה. איזה שאלות נוספות, חברים? אלעד, אז לפי מה שענית לבחורה מקודם, אי אפשר לעשות טור על טור של המכפלות? כאילו אם הטור השמאלי רץ נגיד מ-K שווה 0 עד אינסוף, והימני מ-N שווה 0 עד אינסוף, אני לא יכול לעשות טור על טור ואז את המכפלות? אם סיגמה על גבי סיגמה? כאילו סיגמה. סיגמה, ואז את המכפלות, ואז להראות באמת שזה לא יכול להיות שווה מינוס 1, נגיד z בחזקת 2k כפול z בחזקת מינוס 4n מינוס 2, אז
כל זה לא יכול להיות שווה מינוס אחד, כאילו המעריך. תראה, תראה, AN כפול BN זה לא לקחת סיגמה אחת, נכון? עכשיו, כשאתה רוצה לקחת שתי סיגמה, זו שאלה של מאיפה הסיגמה רצה. שזה גם לרשום שתי סיגמאות עם אותו אינדקס, זה בעייתי, וסיגמאות עם אינדקסים שונים, שתיהן רצות עד אינסוף, זה גם לא שווה למכפלה. שוב, לכפול טורים זה בזה, אנחנו לא יודעים. המושג עצמו המתמטי נקרא מכפלת קושי, אותו בן אדם, הרבה דברים. אם יצא לכם לראות משהו כזה, שזה סיגמה אחד שרץ עד אינסוף, והשני רץ עד ל-N, והאינדקסים שונים, אז סבבה, אפשר לרשום את זה. אבל א', נראה לי, בדרך כלל גם בחדר עוד לא רואים את זה. אז זה שבא פתאום פה במרוכבים. אני ראיתי את זה בפתרון, כאילו עשיתי את השאלה הזאת אתמול, זה היה בפתרון. אבל אני לא רואה סיבה, כאילו. אנחנו רושמים שנייה את הסכום, הרי המטרה היא לא למצוא את הטור כולו. אין צורך. המטרה היא רק למצוא את ה-A מינוס 1. חבל לעבוד קשה, אפשר לעבוד קל. זה, קחו לכם כלל גם לא רק למתמטיקה, לחיים. ואנחנו רוצים למצוא את המקדם של מינוס 1. כשאני רושם את הטורים, אני רואה שלא משנה מי אני אכפיל זה בזה. אין פה מינוס 1. סך הכל התשובה היא 0. סגור, תודה. שאלות נוספות, חברים. אוקיי. אז מדי פעם יש שאלות כאלה, אבל שוב, גם השאלות של פונקציה קדומה וגם השאלות של אינטגרל ממשיים מרוכבים, כולם מסובבות סביב משפט השארית, אז לא נראה לי שכדאי בזמן שהוא הולך ומתקצר שלנו לעשות אותו תרגיל נטו כזה של חישוב אינטגרל. ורוצה להתקדם הלאה. שוב, אני כאילו, כמו שאמרתי לך מקודם, אני כאילו חוזר פה אחורה, אבל ראיתי יותר ממבחן אחד עם שאלה כזו, אז הנקודה שצריך לתת לה את הדעת. פונקציה קדומה. מתי לפונקציה אנלי פונקציה, יש פונקציה קדומה, בסדר? אנחנו יודעים שגם בחדווה זה דיון מורכב. לגזור זה קל, לחסום אינטגרל זה קשה, באופן כללי ברמה הטכנית אני מדבר, ובטח שהם מרוכבים, הסיפור הוא מעניין, אז אני רוצה להצטמצם לדברים שיצא לי לראות, בסדר? במבחנים ששלחו לי. אז נצטמצם למקרה הבא, או למקרים הבאים, בסדר? אם הפונקציה F אנליטית באיזשהו תחום, מה שנקרא פשוט קשר, כמו שאמרנו שלשום בהתחלה, בלי חורים, אם אני לא טועה, כמו שאמרנו, אז יש לה קדומה, אבל השאלות שאוהבים, איזושהי פונקציה F שהיא אנליטית בטבעת, בטבעת יש חור. זה לא פשוט קשר. Simply connected. אז מה עושים? אז ככה. בטבעת, לפונקציה אנליטית, יש קדומה, אם ורק אם, כל אינטגרל על מסלול סגור שמקיף את החור של הטבעת, שווה לאפס. ואז בפועל השאלות שזה, הנה פונקציה, היא אנליטית בטבעת, תראה שיש לה קדומה. מה צריך לעשות את האינטגרל על המסלול, על מסלול שמקיף את הטבעת, ולהראות שהוא שווה לאפס, שימו לב, למרות שזה כאילו כל מסלול סגור, אבל בפועל כל המסלולים אותו דבר, האינטגרל הוא עם השארית פשוט, השאריות הן עם אותן נקודות כל הזמן. אז צריך לעשות את האינטגרל סביב החור הזה, ואת זה עושים עם משפט השארית. בואו נשאר שנייה לרשום את זה, ואז נעשה דוגמה. אז כלומר, אם הנקודה הסינגולרית היא נמצאת בתוך החור, אז עדיין צריך לחשב בשארית? כן, כן, כי אני עושה את האינטגרל סביב החור, והיא בפנים. למרות שזה לא בתחום שהפונקציה מוגדרת עליו. כן, להפך, זה דווקא אסור לו להיות בתחום. כי אני רוצה שתהיה אנליטית בטבעת. הבעיות נמצאות בתוך החור, ואז האינטגרל שמקיף אותו מחושב על ידי משפט השארית.
כאילו אם נגיד לוקחים עכשיו פונקציה שהיא רק לא אנליטית באפס, כאילו יש לה איזושהי סינגולרית באפס, ואז מנקבים את כדור היחידה באפס, אז היא תהיה בסדר. היא אנליטית, ובשביל לבדוק שיש לה קדומה, אני צריך לעשות את האינטגרל סביב החור הזה, סביב 0. ולקוות שהוא יהיה 0, או אם הוא לא, אז לא. אם האינטגרל עשה לו 0, אז אין לה קדומה. לא, לא חייב שתמיד יעשה. רגע, ואם אין נקודות סינגולריות בתוך המסילה שנעשה? אז יש לה קדומה, היא אנליטית. אז אם אין נקודות בפנים, אז היא ישר יש לה קדומה. לא, שוב, יש לי טבעת. נגיד יש לך טבעת, והנקודות הסינגולריות הן מחוץ לטבעת. מחוץ לטבעת, לא בחור, בחוץ לגמרי. לא בחור, בחוץ. ואנליטית על כל העיגול, כולל הבפנים, ואז האינטגרל הוא אפס תמיד, ואז יש לה קדומה. שוב, אם אנליטית, יש לה קדומה. ואז אם נגיד יש לי, נגיד שתי נקודות סינגולריות בתוך הטבעת, אז אני מחשבת את האינטגרל לראות אם הוא שווה אפס. כן, וזה אני עושה עם משפט השאריות, ואת זה אני עושה כמו שעשינו עכשיו. לכן אמרתי, זה השבועות האלה, 8-9, והקדומה משום הזה, איכשהו מאחורה יותר, הם בנויים אחד על השני. רשמתי לעצמי פה משהו מתחכם, טיפה. יש פה משהו פחות מתחכם, ב-2017 ג', עדיף המתחכם קצת, כי הוא לא מתחכם בו. כן, אבל שאתה תגיד את זה סתם חשב שאריות, יש פה גם רמז, חשבו שאריות, בואו נעשה את זה. אבל יותר מעניין, זה מ-2020 ג'. וופ. טוב, יש לי פונקציה בכדור, והיא אנליטית שמה בגדול, כן? ברור הזה שלנו יש אולי סינגולרית סליקה פה ושם. היא אי-זוגית. יעני f z שווה f מינוס f מינוס z, כן? צריך להראות שקיימת פונקציה אנליטית בטבעת, כך שלכל z ב-u מתקיים ש-z כפול 1 פחות z בריבוע כפול f תג z שווה f z. אנחנו בעצם רוצים להוכיח שקיימת f אנליטית, כך ש f tag z שווה fz חלקי z כפול 1 פחות z בריבוע. ראינו. כלומר, להראות של הפונקציה לא fz, אלא הדבר הזה, יש קדומה. מה שאנחנו צריכים לעשות. נסביר למה ומדוע. לפונקציה הזו יש קדומה. שאלות על מה שרשמתי עד לפה? אוקיי. לי יש שאלה קטנה. כן. לא הבנתי כל כך, כאילו F tag של F tag של F גדולה, אז זה בעצם F קטן, לא כל כך הבנתי את הקשר ביניהם, כאילו... לפי השוויון שאני רוצה להוכיח, אני חילקתי כאילו שני אגפים בזה, אני צריך לא, את השני אגפים בזה הבנתם, פשוט אני אומר שאומרו הוכיחו שקיימת פונקציה F גדולה אנליטית בטבעת, שהיא כאילו, היא שהנגזרת שלה זה F קטנה חלקי Z מינוס 1 Z בריבוע, נכון? היא לא אוטו הולכת ישירות ל-F הקטנה. לא, לא, מה שרשום. אוקיי, סבבה, סבבה, זה מה שבאמת, אני רוצה להראות שהפונקציה הזו, שוב, פונקציה שאני גוזר אותה אני מקבל את זה, כלומר להראות שיש לה קדומה. עכשיו לפי מה שהסברנו, אנחנו צריכים לקחת מסלול כלשהו שמקיף את החור, זה לא כזה משנה, כן? ולהראות ולבדוק האם, הוכיחו, אז הוכיחו זה להראות שהאינטגרל של הפונקציה הזאת לאורכו
הוא 0. זה מה שאנחנו צריכים בעצם לעשות. אשר ברא אלוהים לעשות. עכשיו אפשר, איך אנחנו עושים את זה? אז מן הסתם אני אגיד לזה אנחנו רוצים לעשות עם משפט השארית. נכון, אז המסלול שלנו, החור פה, הוא הדיסק שלנו, כולל, כי זה, הרי הטבעת היא בלי אחד, אז החור זה כולל את אחד, כן? החור פה הוא עיגול היחידה, כולל השפה שלו. לכן לפונקציה הזו, בחור, יש שלוש נקודות סינגולריות. 0, 1 ומינוס 1. ככה המסלול שאנחנו לוקחים מקיף את השלוש האלו, כך המסלול מקיף את הנקודות האלו, ולכן במשפט השארית נקבל שהאינטגרל שאנחנו רוצים לבדוק שהוא 0 שווה ל... אפשר להשקיע אם רוצים, כן, יש לנו C, משהו כזה, whatever. זה הפונקציה DZ שווה לשני פאי איי. נו. כפול הסכום של 3. השארית של הפונקציה הזו בנקודה 0, ועוד השארית בנקודה 1, ועוד השארית בנקודה מינוס 1. מה עם מינוס איי? הוא לא בתחום? הוא לא מאפס את המכנה, לא? מפסס משהו? המונה זה פונקציה אנליטית, ככה הבטיחו לי בהתחלה של התרגיל, אמרו שהיא אנליטית פה בכדור של הרדיו 2, וברגע שאני מחלק בהם, אז טוב, המכנה עכשיו מתאפס בנקודות האלה, אז הן סינגולריות. אותה אני צריך לבדוק. שוב, יכול להיות שיש סינגולריות סביבות אחרות, אבל הן לא מעלות או מורידות מהזה שלנו. אוקיי. שאלות נוספות, חברים? עכשיו הגענו עד לפה. כן, יש שאלה. כן. נניח כאילו במצב ש-F של Z היה מכיל את אחד מהביטויים במכנה, אז היינו אומרים שיש פחות נקודות סינגולריות וזה כן היה משפיע על התוצאה, או ש... לא, כאילו אני צריכה להתחשב בזה איכשהו, או... נכון, כי אני רוצה לחשב את השאריות, נכון? איך אני מחשב את השארית? זה תלוי אם הנקודה היא סליקה או קוטר. אם ה-F מתאפסת גם למשל ב-0, אז הנקודה ה-0 היא לא קוטר, היא נקודה סליקה. כן? ואני רושם את השארית בהתאם, בפועל השארית קצת 0, כן? אבל עדיין, צריך להתייחס לזה. כל אחת מהנקודות, אני צריך להתייחס למה קורה כשהיא קוטר, ולמה קורה כשהיא סליקה. ומן הסתם, בגלל שהפונקציה היא זוגית, אז 1 ומינוס 1 כנראה משחקות אותו על אותו תפקיד. לא יכול להיות שאחת תהיה סליקה ואחת תהיה קוטב או להפך. אבל אנחנו צריכים גם את זה להסביר. עכשיו, בשביל לחשב את הכתבים, אנחנו צריכים לדעת האם הנקודה... אנחנו צריכים לחלק למקרים. מה קורה כשנקודה... סליקה, מה קורה כשהיא כותב? נתחיל מ-0 ואז שוב, בגלל שהקבוצה היא זוגית, אז נראה לי שהדיון על 1 ועל מינוס 1 צריך לעשות איכשהו במקביל. הגיע הזמן פחות או יותר שכדאי שנצא להפסקה, נכון? והתרגיל עצמו, כמו שאתם מבינים, יש לו עוד קצת זמן. לא רוצה שאני נמרח עליו, לא הבנו, כן הבנו. יש לנו שאלות נוספות על מה שרשמנו עד לכאן? איך הם מבינים ש... קודם אמרת אם זה פשוט. אז איך מבינים שזה פשוט? המונה פונקציה אנליטית, ובמכנה יש לי גורמים ממעלה ראשונה. זה מה שדיברנו פה על ההגדרה של קוטב, כן, שרוצת למעלה עוד. אם המונה האנליטית והגורם למטה הוא ממעלה M, אז זה קוטב מסדר M. אז הקוטב ממעלה ראשונה, אז הוא פשוט, זה השם שלו. אז נגיד פה זה מעלה ראשונה למשל? שוב, המונה אנליטי, וכל אחד מהגורמים, Z, 1 פחות Z ו-1 ועוד Z, הם ממעלה ראשונה. זה קוטב מסדר אחד. הוא נקרא גם קוטב פשוט. סלמת, תודה. ואם יש לי קוטב שהוא לא פשוט,
ה-residue זה עדיין עם מינוס אחד? הנוסחה שרשמנו, 1 חלקי m פחות 1 עצרת, כפול הגבול וכן הלאה. אז שם אני לא יכול להשתמש ב-עם מינוס אחד. לא, לא, a מינוס 1 זה הגדרה, a מינוס 1 זה תמיד השארית. תמיד, תמיד סבבה. צריך למצוא את הטור ולרשום. במקרה של סבב. סליקה מיותר כי זה 0, במקרה של קוטב, לעיתים יותר נוח להשתמש בנוסחאות שתיארנו, הנגזרת, ואם הוא פשוט אז זה חלקי זה, מה שרשמנו שם מקודם. סגור, תודה. יש לזה שאלות נוספות, חברים. אוקיי, אז זמן טוב נראה לי לצאת להפסקה כמו שאמרנו. שנייה מפסיק כדי להחזיר את זה. נפסיק את ההקלטה, אז בואו נחזור נגיד ב-11, בסדר? ואז נמשיך. התרגיל הזה, ואז גם החישוב של האינטגרלים הממשיים. זה עוד מה שנשאר לנו.